בגיל 3 או 4 נעמדתי על כיסא, כאן בבניין הזה פה, גם נולדתי 2 קומות מתחת. נעמדתי על כיסא וכל החברות של אמא שלי היו לידה, ואמרתי להם שאני לעולם לא ארחוץ כלים. והם שנאו אותי. ואמרו לי שאני כן ארחץ כלים. שרק עכשיו אני אומרת. זאת אומרת, יש משהו שמוטבע מראש, מתנגד מראש, וחווה איזושהי חוויה שיש לי פנימית מאוד מאוד מוקדמת. זה לא אומר שלא מאבדים אותה אחר כך, אבל זה אומר שיש משהו שממש נמצא שם, מאוד מאוד מוקדם. אני חושבת שזה היה בכיתה ז' או ח', מתחיל לקרות משהו. ויום אחד בהפסקה של בית הספר, אנחנו עומדות כמה בנות ומדברות, ומקיפים אותנו הבנים של הכיתה. הם נותנים ידיים, והם מקיפים אותנו, ואנחנו לכודות. מבחינתי, זו סיטואציה בלתי אפשרית, שמגדירים אותי על ידי מעגל של בנים שאני שייכת לבנות. אני מתבוננת ומחפשת מי הילד הכי חלש בכיתה. זה האינטלקטואל של הכיתה, אבל הוא גם החלש של הכיתה. אני לוקחת את 2 האגרופים שלי, ואני רצה למקום שבו הוא מחזיק יד לבן אחר. כי אני אומרת לעצמי שזאת החוליה החלשה. ואני נותנת לחוליה החלשה הזאת מכה, ואני נעדפת לאחור, על הגב, עם מכנסי ההתעמלות שלי, ככה, וכל הבנים מוחאים כפיים. וזה הרגע שבו אני מבינה מה המגדר שלי. מה שאני עוד יודעת, בצורה חזקה, שיש יחס לא שווה של אבא שלי לאמא שלי ולי. זאת אומרת, היא מקבלת יחס הרבה פחות טוב ממני. עדיין לילדות יש זכויות שאין להן אחר כך שהן הופכות להיות נשים, אמהות. אז שמה אני חושבת, מהר מאוד אני יודעת לומר איפה המחשבות שלי נמצאות שם מאוד חזק כבר. כשאני מתחילה ללמוד בצילום במכללת הדסה, כל המורים הם גברים, ובכלל כל הסיפור, וזה לא בצלאל, עוד לא היה צילום בבצלאל. גם בטח לא, אם הייתי יודעת על עצמי, לא הייתי הולכת בכלל לצילום אולי. הייתי הולכת ישר למחלקה לאומנות, והייתי מפסידה אולי משהו, אבל במכללת הדסה אין בכלל תודעה פמיניסטית. זה לא מה שלמדים, זה בית ספר קצת טכני. וזה בית ספר שנותן תרגילים, למרות שאנחנו די הרבה בנות. אין שום תודעה, ואני גם לא חושבת שיש לי שם איזה מין תודעה. אני מתפעלת עדיין מלהיות בחדר חושך, ולהרגיש שיש משהו שם בשבילי באומנות, ושיש לי יכולת ליצור ולהעביר סיפור ומחשבה דרך אומנות, וכל מיני דברים כאלה. סיימתי את הלימודים האלה, הלכתי לעבוד בתור אסיסטנטית של אבי גנורז, ודי מהר הלכתי ללמוד במדרשה לאומנות, כי הבנתי שאת השפה של האומנות אני לא יודעת. עכשיו, באלבום המשפחה מתחיל הדבר הזה. כבר בלימודים שלי. אלבום המשפחה הוא מקום שבעיניי הוא מקום תסוגה לכל דבר. יש לו עוצר או עוצרת, או שזה אחד מבני המשפחה שמסדר אותו, או שזה עדיין בארגז ויגיע העוצר והעוצרת שלו. שלנו זה היה ככה. והתחיל לעניין תופעה מאוד מעניינת שיש באלבום המשפחה, של נשים שישנות ושוכבות ומישהו מצלם אותן. מבחינתי האישה שוכבת שיש צלם שצילם אותה. האם היא יודעת שהיא מצלם אותה? האם היא משתפת איתו פעולה? האם זה מסוכן, המצב הזה? זה קשור לפסיכואנליזה שאני עברתי. יותר מאוחר, אז עוד לא עברתי, אבל של מוות, של חלום, של מיניות. כל הדברים האלה ישנה בצילומים. יש לי אוסף ממש גדול, וזה מאוד מאוד מעניין הקשר הזה. הוא היה יכול לעשות גם עוד דברים אם הוא צילם אותה, אם היא ישנה. או שהיא משתפת פעולה והיא לא ישנה. ודרך אלבום המשפחה התחלתי לנסח המון מוטיבים שקשורים בעניינים של כוח. בעניינים של כוח בין הצלם והמצולמת ועוד כל מיני נושאים כאלה. ועדיין אני יכולה לומר שעד התערוכה שעצרה אלן גינטון, והנוכחות הנשית באלנה רובינשטיין,
לא הייתה סביבה ואפשרות של תודעה פמיניסטית. האמניות של שנות ה-70 אומרות, לא רק שאנחנו לא פמיניסטיות, אלא שאין הבדל בין נשים וגברים. צריך לזכור שבשנות ה-70 כבר יש אמניות פמיניסטיות אמריקאיות, הן לא מגיעות אלינו. מה מגיע אליי כשאני לומדת? הציירים הגברים האיטלקים, שחוזרים לציור. אבל אלן גינטון, שלוקחת אותי לקבוצה הזאת, כי חושבת שיש בי את הדבר הזה, ואז נפתח פתח, הרי חייבים לומר את זה, הקשר ואפשרות. להיות, אפילו לי הייתה אפשרות להיות אומנית, כי המשפחה שלי היו בה אומנים. יש אנשים שלא, את יכולה לחשוב הרבה דברים, ולפרוץ באמת עם הדבר שלך. מאוד קשה לעשות את זה שאין סביבה, וכשיש התחלה שגם הסביבה מאפשרת את זה, כל הניצנים יכולים לצאת. אז היה את זה קודם, אבל ממש שיכולתי כבר לא להסתיר את זה, זה היה אז. הרי באיזשהו רגע מסוים עזבתי כל עבודה שקשורה בצילום. ורק הלכתי לכיוון של הוראה ואומנות. אבל הייתה תקופה שצילמתי. ונכנסתי למגירות שכתוב תל אביב לילה. 2 מגירות מלאות תל אביב לילה. ואני מסתכלת. ואני רואה עשרות צילומים. שבהם יש נשים שמנותקות מהסביבה שלהם. ואז אני מחלצת את התצלומים האלה. ואני שואלת את עצמי, מה אני עושה? אלה נשים שהתנתקו, ואני חיברתי אותם בכוח. אלה נשים שאני לא ביקשתי את רשותן. אבל אני אומנית, ויש לי סדרה, והיא סדרה חזקה, והיא סדרה חשובה. ואז אמרתי, אני אקח את השאלה שהיא בבסיס הקשר בין המטפלת והמטופלת. שהמטופלת רשאית לענות, לספר למטפלת על מה היא חושבת. זה המקום שהיא יכולה לספר למטפלת על מה היא חושבת. ויש את השאלה, יש שאלה פסיכואנליטית, מה את חושבת? ולקחתי את התצלומים האלה, והגדלתי אותם, ושמתי את החותמות שלי הידועות, ושאלתי את הנשים ואת הצופות ואת עצמי, מה את חושבת? שבעצם הפעולה שעשיתי, וגם זה חתום ככה, כתוב 1983 עד 2004 או 2003. זה כמה שנים לקח לי כדי לחלץ אותם מהמגירה, ולחזור אליהם בעצם, אני לא יכולה לחזור אליהם באופן הממשי, כי אני לא יודעת איפה הן, אבל לחזור אליהם על גבי מצע הצילום, ולחזור אליהם עם אמפתיה, ולשאול אותם מה את חושבת. כל שאלה כששואלים אותך, היא מפריעה לך במחשבה. ומצד שני היא פותחת. אני חושבת אפשר להגיד עליה שאני פמיניסטית ממילא. מה שמעסיק אותי, זה שאני ראיתי את אמי ואת הדור שלה, ואני רואה עכשיו עוד כל כך הרבה נשים, ואני חושבת שיש עוד הרבה מה לעשות. ולכן גם הקמתי את הארגון שלי בהתחלה, את נשים באקדמיה ב-2015, שזה גם סוג של פעולה, ועכשיו כבר יש לי חל"צ, שזה חברה למען הציבור שנקראת אקדמיה משלה, והיא נועדה לקידום נשים, והיא נועדה לטפל בנושא של הטרדה וליווי נשים בכלל. אני לא יודעת אם את יודעת שאני מאוד מאוד מתעניינת בכל הדבר של להמשיג את מה שנקרא הטרדה חזותית סדרתית. חשוב המילה סדרתית פה, זה מרצים שמטרידים דרך החזותי. ובכלל את כל השאלה של החזותי בתוך הלימוד, בתוך ההוראה ובתוך האמנות. מראים דימוי, נגיד, סצנה של אונס מאיזה סרט, אחר כך מדברים על פרויד, אחר כך מדברים על עוד מישהו, ואז מראים קטע של לינץ' מאיזשהו סרט, ואז מראים עוד משהו, ובסוף את יוצאת ואת לא יודעת למה. 2/3 מהתלמידות או יותר יושבות שאומרות שזה היה נורא מעניין, כי זה היה פילוסופיה ואומנות, ויש כמה שמרגישות מוטרדות. השיטה היא למסך את ההטרדה, זה אומר כל הזמן למסך אותה על ידי פילוסופיה, על ידי מושגים, על ידי דברים. אחר כך התברר לי שבחוג לקולנוע, נגיד יכול מרצה שהוא רוצה לדבר על צמצם במצלמת הקולנוע, אבל הוא יראה סצנה של אונס דרך כזה. כאילו, לא יכולת לבחור סוסים רצים בשדה כדי לדבר. איך הפרוורט, או איך המרצה, או איך את כל הניסיונות האלה, של כבר אני יודע שאסור לי לגעת, ואני יודע שכבר אסור לי מילולית, ואני כבר יודע שאסור לי לשכב התלמידות, והכל מוצא לעצמו דרך החזותי. זו הייתה התחלה. את יודעת, יגידו לך, את שמרנית. תכף לא תראי את הפסל של דוד. נכון, יכול להיות שהפסל של דוד הוא... אני רוצה כל פעם לחשוב מחדש, ולפני כל שיעור שלי, ולפני כל שנה שלי, את מה שאני מראה. וכמו שילדים שלי אומרים לי, כשאני אומרת להם, זה סרט חובה, אומרים לי, מה חובה? אני רוצה לראות אותו ולדעת אם הוא חובה. ומתחילים מחדש את ההיסטוריה שהם רוצים. אני רוצה כמרצה
להתחיל את ההיסטוריה של מה שאני מלמדת, וכל שנה לבדוק אם אני מראה משהו, וגם תמיד את הטריגר של להגיד, אני הולכת להראות צילום עירום, אני הולכת להראות סרט עירום. כל זה מתקשר עם תחילת הדרך שלי. בתחילת הדרך שלי הרגשתי את הדבר הזה. מאוד מאוד מוקדם. גם כאישה וגם כאומנית. את המקום הלא אתי של המקום החזותי, שאפשר להפוך אותו, והוא חרב פיפיות. כל מה שעשיתי וניסחתי ועברתי מסלול מאוד מאוד קשה, גם עם הדבר הביוגרפי וגם עם ההתעקשות שלי וגם עם לשנים רבות לא להציג בכלל עבודות שלי לעבודות של צלמים אחרים ולהקים את כל הארכיון של צלם לא ידוע, שזה אקט כזה מאוד חשוב. ודרך הצלם הלא ידוע להעלות את הנושאים שחשובים לי, כשלא יגידו לי, אוי, איזה אור יפה יש בצילום שלך, איזה קומפוזיציה נהדרת, אלא רק להתמקד בתכנים שהם חשובים. יש את הסדרה שעשיתי, I was there, שאני נכנסת למראות של אומניות אחרות, ודרך המראה אני יכולה להגיד זה היה בתקופה שלא יכולתי להסתכל על עצמי במראה. הרגשתי שאני לא רוצה, ורציתי לקחת את המצלמה ולראות מה היא רואה. אבל אי אפשר לצלם את עצמך מאותה נקודת מבט עם המצלמה, כי אז רואים אותה והיא מסתירה לך את הפנים, כמו איזו גיבנת כזאת ומזה נוצרה סדרה שלמה, שאני מחפשת את המקום שלי בתוך תולדות האמנות, ביצירות בעיקר, שכשהייתי ילדה הרביתי להסתכל בהן, ולשם אני נכנסת. וזה הכל סדרות שמגיעות אליי, ואני מחליטה זו העצה הכי טובה שיש לי לסטודנטים ולסטודנטיות שלי, לא להיות הדיקטטור של עצמי. יש לך תשוקה, רצון לעשות את הסדרה הזאת, תעשי אחר כך תבדקי. ולאט לאט, יותר ויותר, דרך הדבר הזה, עשיתי יותר ויותר דברים שקשורים בנשים, יותר ויותר התייחסתי לדבר הזה, ואת הופכת לפורצת דרך או למשפיעה, רק אני חושבת שרואים שזה משהו שקורה, שהוא חזק, שהוא מעבר לך, שהוא חזק, שהוא בתוכך וכזה. אבל אני חושבת, לזכותי ייאמר, שיש משהו, בתוך יש את המקום הלוחם הזה והכל, אבל בסדרה כמו, על מה את חושבת, יש המון רכות. אבל אני לא חושבת שיש גם בעבודה שלי רק חמלה. כשאני מפגישה עם השאלות של חמלה ועוד דבר, אני תמיד מודעת לזה, שכשאת פותחת שאלה, ושאת פותחת נושאים קשים, את נמצאת גם בעמדה שאת יכולה לתקוף. אי אפשר לפרוץ, ואי אפשר לעשות דברים חדשים, ואי אפשר לפרוץ גם דרך וגם לחזור לה, וכל מיני דברים כאלה, בלי גם לקחת את שתי הידיים הקטנות שלי, ולפרוץ את המעגל הזה, ולנסות לחפש מה החוליה החדשה, ולנסות לפרוץ את המעגל הזה, ולהצליח.